אמר, אנחנו ניצחנו את רמת שלום 5-0 והם ניצחו את מכבי תל אביב 3-1. אז מה זה אומר לגבי המשחק שהתקיים עוד מעט? אני רוצה להגיד לכם לאלישע לוי שהוא יבוא לבלומפילד, שיבוא עם טוסי כזה גדול, למה הוא הולך למלות הרבה שקים מדור מיכה, מכל החלוצים של מכבי. בעזרת השם תגידו לו שיחליף חולצה. בבאר שבע חשבו לעשות תיקו איתנו, הם לא ידעו שאנחנו דקה 20 בוא נוביל 2-0. יש להם שוער, יכול למכור לחמניות. גם לא, הנה אחד תיקן אותי. יש להם שוער, לוקח את הכדור, מעביר אותו מיד ליד לרשת. זה עוד פולני, ויזזיה. השנה אנחנו אלופים, לא יעזור לאף אחד. בית"ר ירושלים, יובל נעים הולך לרדוף אחרי ילדים, לא מתבייש.